צלחת מעופפת. אני מעיף אותה, היא מסתובבת, מסתובבת, עד שנוחתת. זה משל לכל החיים שלנו. החיים האנושיים מסתובבים על ידי מסובב כל הסיבות. אנחנו נמצאים במצב שיש הרבה מאוד חרדות, הרבה מאוד סימני שאלה, גם לגבי דמותנו, דמותה של מדינת ישראל, מלחמת עולם שלישית, ההשתלטות של הבינה המלאכותית כאן בעולם, למי שקולט את הדברים הללו. כל זה בא מעת הבורא. הבורא מסובב את הדברים הללו בכדי שאנחנו ניתן פידבק ושנתקן את עצמנו, נלמד את עצמנו, נלמד אמונה ואהבה.